חזרנו, לתניא קדישא, ואנחנו היום מתחילים פרק י"ב. זהו, בפרקים הקודמים הסברנו מי זה צדיק, הסברנו מי זה צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, אחר כך דיברנו רשע וטוב לו, רשע ורע לו, מה זה באמת במציאות, מה המהות של התואר הזה, ועכשיו אנחנו מתחילים להגיע לעיקר, לשמנת, מה שנקרא. רבנו כתב את הספר הזה, ספרם של בינונים, אנחנו מגיעים למידה של בינוני. מדרגה באמצע, ממוצע בינוני, בין צדיק לרשע. מצד אחד יש בו דברים שיש בצדיק, מצד שני יש לו איזה דברים שיש גם ברשע. בואו נראה, מה הכוונה במה הוא דומה יותר לצדיק? מצד אחד הבינוני הוא לא חוטא בכלל. לא במעשה, לא בדיבור, לא במחשבה. כמו שרבנו הוכיח לנו, לפני זה בפרק א' כבר אמר לנו את זה. שהבינוני אין בו אבון כלל, אפילו איסור קל של דברי סופרים, של דברי חכמים, אין בו כלום. למה? כי אנחנו יודעים שאדם שעובר אפילו איסור קל שבקלים מדרבנן, מדברי חכמים, הוא נקרא כבר רשע, הוא לא יכול להיקרא בינוני. מצד שני, הבינוני לא ביטל עדיין את הרע שבלב שלו פנימה. הרע נמצא עדיין בכל תוקפו, בכל האומץ שלו, בכל הכוח שלו, ועדיין הוא מתהווה לכל ענייני העולם הזה. בזה הוא דומה, הבינוני, לרשע. שהרי הצדיק אין לו יצר רע בכלל, כי הוא גירש לגמרי את הנפש הבעמית מהחלל השמאלי. ורבנו, אנחנו, כמו שאמרנו, קוראים לספר הזה ספרם של בינונים. עיקר מטרת ספר התניא, להראות לנו את הדרך בעבודת השם לכל אחד ואחד מישראל. כל אחד מאיתנו יכול לעבוד את השם, לפחות להיות בינוני. וזה המטרה של הספר, איך להגיע לדרגה של הבינוני. כי מדרגה הזאת דורשים מכל אדם. צדיק לא, ייתכן ולא דורשים ממך להיות צדיק. ייתכן, נראה בפרקים הבאים, שייתכן מאוד שבעולם שלח אותנו לעולם. לא להיות צדיקים, להיות בינוני. ויש להם מלחמה תמידית עד 120, עד זיבולה בטרייטה. וזה המדרגה, אני לא יודע מה הוא רוצה ממני. אני צריך לשאוף להיות צדיק. אבל ייתכן מאוד שיהיו לי מלחמות כל החיים, והכרוך הוא משתעשע בזה שאני נלחם נגד היצר כל הזמן, וזה בינוני. ייתכן מאוד הוא עושה את המקסימום שלו, והוא יגיע לגן עדן בדיוק כמו הצדיק. ייתכן מאוד. אז זאת צריכה להיות השאיפה של כל בן אדם, במינימום לפחות להיות בינוני. למרות שמדרגת בינוני זו מדרגה גבוהה מאוד, שהרי אף על פי שהבינוני הוא לא צדיק, סוף סוף הוא נזהר, הוא נזהר מכל חטא ואבון, אפילו מחשבה הוא לא חוטא. מכל מקום, אז אם כן, זה כל דבר קשה, איך זה מידת כל אדם? לא צריך להתפלא על זה, למה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לכל העם ישראל, לכל היהודים בעולם, שישמרו את כל ה-613 מצוות. ועם הענפים שלהם, אם דאורייתא, מדברי חכמים, מהתורה, הכל. למה? שעל מנת שכל יהודי יקיים את זה. בפועל ובמלואו, כל יהודי מסוגל. אבא לא ייתן לבן שלו לעשות דבר שהוא לא מסוגל. אם הקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו לשמור את תרי"ג מצוות ולא להיכשל בשום עבירה, אנחנו מסוגלים לזה. אז בוודאי ובוודאי הקדוש ברוך הוא גם נותן לנו את הכוחות, גם את הכלים, שנוכל להיות זהירים, לסור מהרע ולעשות טוב, לא לעבור שום חטא, אפילו קל שבקלים. וכמו שאומר הפסוק, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים ולא מעבר לים היא וכולי, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, כמו שקראנו בהקדמה. זה המוטו, זה המרכז של הספר הזה של התניא. אבל לנו לכאורה זה נראה דבר רחוק מהמציאות, הוא פלא בינינו. איך אפשר לא להיכשל לעולם בשום חטא, אפילו קל שבקלים? לכן אומר בעל התניא, זהו ספר, כמו שאומר לנו רבנו בשער הספר, לבאר היטב איך הוא קרוב מאוד בדרך ארוכה וקצרה. זאת אומרת, למה דרך ארוכה? אמרנו, יש פה הרבה יגיעה, הרבה עמל, אנחנו צריכים להתייגע נפשית, להשקיע, ללכת בדרכים, לקיים את העצות שיש לנו כאן בספר, ואדם כל אחד לפי ערכו, לאט לאט יוכל להתקרב למדרגה הזאת של בינוני. למה? כי קרוב אליך הדבר מאוד.
וזה לכן תמצאת מה הולך להיות בפרקים הבאים, פרקים י' ב' וי' ג', פרק י' ב' אנחנו לומדים עכשיו, יסביר לנו מה זה בינוני, פרק י' ד' נראה, כיצד מידת בינוני הוא מידת כל אדם, ואחריה כל אדם צריך לשאוף, למשוך אחרי זה, פרק ט' ו' 15 והלאה, איך צריך לעבוד הבינוני בחיי היום יום שלו, איזה דרכים, איזה אופנים, איך להגיע, איך להיזהר לו לקשר בעבירות, ואיך להתמיד בעשיית הטוב בתכלית. נתחיל בעזרת השם, פרק י' ב'. והבינוני הוא שלעולם אין הרע גובר כל כך, לכבוש את העיר קטנה, להתלבש בגוף להחטיאו. אז מה זה בינוני? אדם שאין לו שום חטא ועוון. מאיפה זה בא? מהמצב שלו הפנימי. שהטוב שלו, הנפש האלוקית אצלו, היא חזקה מאוד. והיא שולטת על הנפש הבהמית. שלעולם לא יכול הרע. הנפש הבהמית שבבני לא תוכל להתגבר לעולם, אף פעם. לא תהיה לה שליטה אף פעם על ההתנהגות של האדם בפועל. לא במחשבה, לא בדיבור ומעשה. וזה נראה בקטע הבא. דהיינו ששלושה לבושי נפש הבהמית. שהם מחשבה, דיבור ומעשה שמצד הקליפה. אין גוברים בו על נפש האלוהית. לעולם. לא יתגברו מחשבה, דיבור מעשה של הנפש הבהמית, לעולם לא יתגברו ולא יחטיאו את האדם הזה, ולא יתגברו על המחשבה, דיבור מעשה של הנפש האלוקית. הם לא יתלבשו בגוף אף פעם, מצד הנפש הבהמית לא. לא במוח, במחשבה, לא בפה, בדיבור. ובשאר איברים, רמח איברים, במעשה, שום דבר. להחטיאם ולטמאם, חס ושלום. ראינו בפרקים הקודמים, בפרק שלישי, פרק רביעי, גם בפרק ו', שלכל אחת משתי הנפשות יש שתי בחינות, יש 10 כוחות, שזה 3 בשכל, חבת חוכמה בינה ודעת, ו7 למטה, במידות, בלב. ועוד ראינו עוד דבר, דבר שני שראינו, שיש לנו לכל, גם לנפש הבאמית וגם לנפש האלוקית, יש 3 לבושים, שזה מחשבה, דיבור ומעשה. שבהם, על ידי המחשבה, דיבור ומעשה, הנפש מתלבשת בהם, 10 כוחות מתלבשים בשלושה לבושים, כדי להביא את מה שהנפש הבהמית רוצה, או מה שהנפש האלוקית רוצה, לעשות בפועל. מהכוח אל הפועל. לכן הם נקראים לבושים, הם הכלים שבהם משתמשת הנפש בפנים, להוציא בפועל את מה שיש לה. ואצל הבינוני, בכל מה שקשור ללבושים של הנפש, המחשבה, דיבור ומעשה, הנפש האלוקית תמיד מנצחת. לעולם לא יתאפשר ללבושים של הנפש הבאמית לשלוט במחשבה, דיבור ומעשה. אף פעם. לכן, איברי הגוף של הבינוני, שזה מוח והפה והאיברים של המעשה, לעולם לא באים לידי חטא וטומאה, חס ושלום. לכן ממשיך רבנו. רק 3 לבושי נפש האלוהית. הם לבדם מתלבשים בגוף. אצל הבינוני הם שולטים כל הזמן. במעשה, מחשבה, דיבור ומעשה של הנפש האלוהית הם השולטים, שהם מחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות התורה. זאת אומרת, כמו שהבינוני נזהר מסור מרע, הוא לא חס ושלום, לא עובר אף פעם שום חטא, כך הוא זהיר בתכלית עד הסוף, גם במצוות עשה, לקיים את כל מצוות התורה, שכל מחשבותיו, דיבוריו ומעשיו של הבינוני הם אך ורק בתרי"ג מצוות, שזה הלבושים של הנפש האלוקית. וזה מה שממשיך רבנו בקטע הבא. ולא עבר עבירה מימיו, ולא יעבור לעולם. פלא פלאים הקטע הזה, יש הרבה מה לבאר כאן. מה זאת אומרת, איך ייתכן שהוא בינוני, והוא לא חטא לעולם, והוא לא יחטא לעולם. פלא פלאים. ועדיין הוא בינוני, הוא לא צדיק. זאת אומרת, לא ממש, לא רק שבפועל, הבינוני לא יעבור עבירה כלשהי, הוא מצב כזה שלא עבר ולא יעבור. זה מופרך אצלו לגמרי. לא שייך אצלו בכלל, חטא ולפתי, לפספס מטרה במצווה. משל, למה זה דומה? נגיד דוגמה, לאכול ביום כיפור, רחמנא ליצלן. כל שומר, כל מי ששומר תורה מצוות, אין לו אפילו מחשבה, דיבור, מעשה, לא בא לו מחשבה ביום כיפור, יאכל. אין מחשבה כזאת. זה מושלל אצלו לגמרי. הוא שולל את זה מכל וכל. כך אצל הבינוני, כל המצוות, במשך כל השנה, הוא עבירות, בשום פנים, הוא לא, כמו שהאדם לא יאכל, לא יחשוב על אכילה ביום כיפור, לא יחשוב אפילו, כל שכן לא ידבר על זה, ולא יעשה את זה, ככה בינוני, בכל התורה, בכל המצוות, כל השנה.
אז ברור, רק צריך להבין, מה הכוונה שבינוני לא עבר עבירה מימיו? אז מה יוצא שאם אדם יעבור חס וחלילה עבירה פעם אחת בחיים שלו, הוא היה בינוני עד היום, וחטא פעם אחת, אז נגמרנו, הפסיד את המדרגה של הבינוני, הוא יהיה רשע כל ימיו? לא. זה לא הכוונה, תמיד יכול לחזור למדרגה שלו מיד. ומה הכוונה שלא יעבור לעולם? אנחנו לא יודעים, בידיעה ברורה יעבור או לא יעבור. כן? כל זמן שאנחנו לא יודעים שהוא לא יחטא, אז אי אפשר לקרוא לו בינוני. אז צריכים לדעת בבירור שהוא לא יחטא, איך זה יכול להיות? אז הכוונה שהבינוני הוא מי? שעל ידי שהוא עובד את השם יתברך, כמו שצריך, הגיע לכזה מצב נפשי, שכל עניין של עשיית חטא ועוון מופרך אצלו, מושלל אצלו לגמרי. זה לא עולה על דעתו כמו שלא עולה על דעת כל אדם ירא שמיים לאכול ביום כיפור. שמצבה הפנימי כרגע, כרגע במצב זה, מה עכשיו כרגע? שהוא לא עבר עבירה מימה ולא יעבור כרגע, תשאל אותו, מה חס וחלילה, לא יעבור לעולם. וזה הכוונה שלא חטא ולא יחטא. ממשיך רבנו, ולא נקרא עליו שם רשע, אפילו שעה אחת ורגע אחד כל ימיו. אבל כיוון שהמצב, מצבו הנפשי של הבינוני, הוא כזה שהוא לא שייך אצלו בכלל, שעשה חטא ועבירה, ואין אצלו בכלל מחשבה, לתת מקום בכלל למחשבה כזאת. למה? כי המצב שלו עכשיו הוא כזה שהוא לא יחטא ולא ירשע אף פעם ולא עשה ולא יעשה. נסביר קצת את זה. למדנו בפרק י' א', מה זה רשע וטוב לו? מי שעובר אפילו עבירה קלה, רק לעתים רחוקות, אפילו רק באחד או במחשבה, לא בכל השלושה לבושים, אלא רק במחשבה, בוא נגיד. אחרי שהתחרט וביקש סליחה מהשם, עדיין הוא נקרא רשע. למה? שעדיין הוא עוד פעם עלול לעשות, כי זה לא לגמרי, הוא לא שולל את העבירה לגמרי, הוא עלול לחזור לפה, לכן הוא נקרא רשע וטוב לו. אבל אצל הבינוני, גם אם נפל, הוא חוזר למדרגה כזאת בצורה כזאת שיותר, גמרנו זה, הוא עושה כזאת תשובה, שיותר לא יחטא, כמו שלא יאכל בכיפור, כך לא יחטא לעולם בשום עבירה. לפי זה מה יוצא לנו? שאם היה איזה אפילו מקום, נקודה קטנה בלב שלו, שעדיין יש מקום לעשיית עבירה, אפילו לעבירה קלה, לרבנן, לרגע אחד, חד פעמי, אז הוא כבר לא, במציאות שלו הוא לא בינוני. אז מה זה בינוני? בהכרח זה הכוונה שהוא מצב כזה שלא שייך לשום חטא ואבון, ואין אצלו מקום לזה, לאף שנייה אחת, אפילו לעתים רחוקות. ואפילו לא במחשבה, לא דיבור ולא מעשה. נמשיך קדימה. עד כאן הסביר לנו בקטע עד הקטעים האלה, שהבינוני הגיע לידי כך שכל עניין של חטא במחשבה, דיבור ומעשה אצלו, זה מושלל ומופרך אצלו לגמרי. אז צריך להבין, אם כן, מה ההבדל בין הבינוני לבין הצדיק? אך מהות ועצמות נפש האלהית, שאין עשר בחינותיה. יש לה נפש האלהית עשר בחינות, חב"ד, שלושה, חוכמה, בינה ודעת, ושבע למטה, במידות, בלב. לא להן לבדן המלוכה והממשלה בעיר קטנה. זאת אומרת, בניגוד למחשבה, למחשבה דיבור ומעשה, שהם נחשבים לבושים, ביטוי חיצוני, אבל העשר כוחות הפנימיים, שלושה כוחות של החב"ד, ושבע בלב, כן? אצל הבינוני, הלבושים שולטים לגמרי, הוא לא חותם, לא במחשב הדין מעשה, אבל בפנים, אבל בעיר הקטנה בפנים, מהות העצמות הנפש האלקית, שהשכל אין להם עדיין מלוכה, עדיין לא שולטים לגמרי על החלל השמאלי, החלל השמאלי כל הזמן מתאווה, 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 אם היו שולטים, הוא לא היה מתאווה בכלל. אצל הצדיק, אפילו צדיק ורע לו, שהוא בתרגה הכי נמוכה של הצדיק, אצלו הרע בכלל לא מתעורר, הוא כבוש. רק שאלה כמה כבוש, באיזה מידה, בכמה הוא בטל, אז הוא נקרא צדיק ורע לו. אבל הוא כבוש, לא מתעורר אצלו בכלל, אצל הבינוני כן מתעורר. זאת אומרת, הנפש האלהית לא שולטת על הנפש הבעמית. זה מה שאומר כאן, אצל הבינוני, הנפש האלקית אין שליטה על המידות הרעות, שנמצאים בחלל השמאלי. הם עדיין בתוקפם, הם בחוזקה, ולכן בלב שלו מתעוררים. רגש של, מתעורר רגש של תאווה ומשיכה לתאוות של העולם הזה והתענוגים, עד שייתכן מאוד שעל ידי ההתעוררות של התאוות שלו והנפשו הבעמית יעלו הרהורים בלב שלו מאליהם. הוא מתגבר, אבל ההרהורים יעלו,
יגיעו אל הלב והוא ידחה אותם. לכן אומר שבבינוני, השכל והמידות של הנפש האלקית, אין להם שליטה מוחלטת, הם לא שולטים לבד בעיר הקטנה שזה גוף האדם. נעשה הקדמה קטנה לקטע הבא. מבואר אצלנו שאצל הבינוני, המידות רעות, הן עדיין בשיא התוקפה, חוזק בחלל השמאלי. והנפש האלקית היא לא המולכת והמושלת היחידה בלב. אז היה אפשר לחשוב שהבינוני בכלל לא מצליח לשלוט על הצד השמאלי. אז ממשיך לבינו שזה לא ככה. לא שהוא בכלל לא שולט אף פעם על החלל השמאלי. אז תכף נראה שיש זמנים מיוחדים ששם באמת הנפש האלקית שולטת לגמרי על החלל השמאלי. וזה עיקר גדול אצל הבינוני בעבודתו לשם. כי על ידי זה שהוא יכול מדי פעם, בזמן תפילה, קריאה שמע, כמו שנראה בהמשך, הוא יכול לשלוט, הוא יכול למשול לגמרי על המחשבה, דיבור ומעשה ועל החלל השמאלי במשך כל היום. הוא להגיע למצב כזה שכל חטא ויהיה מושלל אצלו לגמרי, הוא יכול לעלות אחרי זה למדרגה יותר גבוהה ויש לו את הפתח שהוא יכול להיות צדיק גם כן. אז מתי הוא כן, מתי כן יש מלוכה וממשלה לנפש האלהית על החלל השמאלי? ממשיך רבנו, כי אם בעיתים מזומנים. זמנים כאלה מזומנים ומיוחדים, כמו בשעת קריאת שמע ותפילה. מה קורה בזמן קריאת שמע ותפילה? יש לה מהות ולעצמות של הנפש האלקית שליטה על המהות והעצמות של הנפש הבאמית, גם אצל הבינוני. בזמנים האלה המוח שלו והלב שלו מתמלא כולו בהשגות אל גדלות, דברים של בורא עולם, תפילה, התעוררות, אהבת השם, יראת השם, אצלו מתגבר מאוד בזמנים האלה. עד שבאותו זמן יש לו שליטה מלאה על הנפש הבהמית. והחלל השמאלי בכלל לא פועל כלום באותו רגע. לא, אין לו שום תאווה. אם הוא עכשיו מכוון קריאת שמע בכל הכוונה, מתפלל ועמידה בכל הכוונה, באותו רגע לא מתעורר אצל הבינוני בכלל שום רגש תאווה לעניין העולם הזה, שום מחשבה אפילו. למה? אומר רבנו שהיא שעת מוחין דגדלות למעלה. זאת אומרת, מה יש באותו זמן? מוחין דגדלות. הכוח המיוחד שיש לבינוני בזמן קריאת שמע ותפילה, שהוא שולט בזמנו, שולט על העצמות ועל הרע שבחלל השמאלי שבלב, זה בא מאיפה? זה בא מנתינת כוח מלמעלה. מוחין דגדלות, למעלה יש, למעלה בזמן תפילה, בעולמות, יש שפע גדול מאוד. ואז אם הוא מתחבר בכוונה עצומה ובחשק ובאהבה וביראה בתפילה וקריאת שמע, אז הוא מקבל כוח מלמעלה לשלוט גם על החלל השמאלי. לזה אומרים מוחין דגדלות, וכאן אנחנו צריכים להבין כאן, ניכנס קצת לנושא להבין מה זה מוחין דגדלות ומה זה מוחין דקטנות. להבדיל גם אדם, למטה כאן יש מושג כזה שנקרא מוחין דקטנות ומוחין דגדלות. אז מה זה מוחין דקטנות? כאשר הכוחות של השכל של האדם הם בדרגה מאוד נמוכה, ואז אין לשכל שליטה על המידות שבלב. זה נקרא מוחין דקטנות. ניקח לדוגמה, שכל של ילד קטן, אף על פי שיש לו ילד קטן, חריף והכל, ויש לו שכל גדול, מצד שני, אין לו שליטה על הלב. תראי, ילד קטן, לקחו לו צעצוע, ארגז חול, לקחו לו איזה משהו, סוכריה, ישתולל, ויכעס, וירכב הרצפה, ויתעצבן, ויפול על הרצפה. הלו, הלו, אתה חכם. זה שטויות, סוכריה, ארגז חול, צעצוע, מה אתה עושה? הרי אתה חכם. הלב שלו שולט של הקטן. המוחין, יש לו מוחין דקטנות. מוחין דקטנות כאן הוא מוחין שכל קטן. אומנם הוא גדול, אבל הוא קטן בדבר הזה שהוא לא שולט על הלב. ומה זה מוחין דגדלות? כאשר הכוחות השכל הם קיים בכזה דרגה גבוהה, אז קוראים להם גדלות, שאז הם שולטים על המידות. אדם גדול, אדם פיקח, חכם, בנבון, הוא יודע. צריך לשלוט על הלב. מה? כל דבר שאתה רוצה, אתה צריך לריב על זה, לכעוס על כל דבר. הוא שולט. משליט את השכל, את המוח על הלב. אז הוא נמצא במוחין דגדלות. עכשיו, בדרך כלל, מה זה מוחין דגדלות? זה קשור עם היכולת של האדם להעמיק ולקשר את השכל שלו ואת הדעה שלו, את הדעת שלו בעניין מסוים לעומק, עד כדי כך שהשכל שלו ישפיע על המידות שלו, על הלב שלו, והלב יפעל על פי מה שהשכל קלט. ונמצא שבמוחין דגדלות מאירה המוחין, השכל מאיר הערה כל כך גדולה במידות וחזקה שהם שולטים על המידות והם מכוונים את המידות איך לפעול.
אז בואו נראה מה קורה כאן למטה, בזמן שלמעלה בעולמות, יש מוכין לגדלות בזמן התפילה, בזמן קריאת שמה, יש השפעה מהעולמות למעלה, למטה, לכל העולמות, וזה משפיע גם על האדם שקורא קריאת שמה ומתפלל. וגם למטה היא שעת כושר, הכושר לכל אדם. כתוצאה מגילוי אלקי גבוה בעולמות, בעליונים, בעולמות העליונים, מהספירות של חוכמה, בינה ודעת, שאז מוכין לגדלות למעלה בעולמות, נמשכת תוספת גילוי של אור וחיות אלקי, גם בכוחות השכל חב"ד של הנפש האלקי של אותו אדם שקורא קריאת שמע ומתפלל וכו'. ולכן זה שעת הכושר, זה שעת רצון למטה לכל אדם, שלהשיג אז מוכין לגדלות. באותו עניין, שבאותו שעה יש יכולת לכל אדם להגיע לבחינת מוכין לגדלות בעבודת השם. שעד ממשיך רבנו, שאז מקשר, מה עושה האדם למטה? מקשר חוכמה, בינה, דעת שלו לשם. הוא מתחבר עם המוח שלו כולו לשם. להעמיק דעתו, צריך להעמיק. בגדולת אינסוף ברוך הוא. מה קורה בשעת קריאת שמע ותפילה? שזה שעת מוכין לגדלות? יותר קל לאדם לקשר את כוחות השכל שלו, שזה חוכמה, בינה ודעת, בגדולת השם. הוא מתקשר לשם על ידי כוחות השכל שלו. הוא מעמיק בדעתו. המכה בדעת זה לקשר חזק את מה שאתה יודע. אם אתה מעמיק בדעת, אז זה משפיע בלב. דעת הוא התקשרות. אז כמו שהאדם ידע את חווה אשתו וכו', דעת זה התקשרות. הוא מקשר בחוזקה את מה שהוא קלט בחוכמה ובינה. הוא מתקשר אליו בחוזקה, וזה תמידי, וזה קיום. ואז זה משפיע גם על הלב. זה מה שאומר כאן, הוא לעורר את האהבה כרשווי אש מהחלל הימני שבליבו. על ידי שהוא מעמיק בגדולת השם, על ידי הדעת שלו. אז הוא מעורר, מה קורה לבינוני? מעורר אהבה להשם, כמו אש. זה עדיין לא אהבה בתענוגים, אבל זה כרשווי אש. זה הדרגה הנמוכה, זה צדיק ורע לו, הוא משיג את הדרגה של הצדיק ורע לו. הוא כבר עולה, בזמן קריאת שמע ותפילה, עולה קצת לדרגה של צדיק. צדיק ורע לו, שאצלו זה רשפי אש, הוא לא הגיע לצדיק וטוב לו, שאצלו זה אהבה בתענוגים, הוא מגיע לאהבה כרשפי אש, צמאון לשם. כמו שלמדנו לאל, שהתפקיד של הדעת זה שקיום המידות וחיותן, הדעת מקשר את השכל למידות ומקיים את מה שקיבלנו בשכל. על ידי הדעת נולדות אהבה ויראה אמיתיות. והזמן הקבוע לזה, לעורר את האהבה לשם, זה זמן קריאת שמע. וזמן תפילה. זה מה שאומר רבנו דוב קאבו. אז אתה יכול לדבק בשם, בקיום התורה ומצוותיה, באהבה. מה זה אהבה של השם? מה זה אהבה לשם? רצון ותשוקה לדוב קאבו באמת. כיוון שאי אפשר לדבק בשם דווקא על ידי קיום 248 מצוות עשה, כמו שאומר הזוהר. על כן האהבה האמיתית לשם, מתי היא מגיעה? מתי היא באה לידי ביטוי? כשאדם יש לו תשוקה גדולה ללמוד תורה או לקיים מצוות מתוך אהבת השם. מאחר שזה מה שקורה, המצוות פועלות, דבקות אמיתית באלקות. לסיכום, הקטע הזה. מה זה שעת הכושר של האדם בזמן קריאת שמע ותפילה? זה מתבטא בשלושה דברים בעבודת השם שלנו. אחד, שאנחנו מעמיקים בדעת, גדולת אינסוף ברוך הוא, ואז מקבלים מוחין. לגדלות. וזה משפיע ב' שאנחנו מקבלים התעוררות, אהבה בלב, שזה מידות. ג' משפיע עוד יותר תשוקה פנימית לדופקה בו בשם, אחר כך על ידי קיום כל המצוות בפועל, ממש. וזה מה שממשיך רבנו, שזהו עניין המבואר בקריאת שמע דאורייתא. זה מה שיש לנו בקריאת שמע. כל הדברים האלה, אנחנו קוראים אותם כל יום, כמה פעמים ביום, קריאת שמע בשחרית, בערבית, ואחר כך בקריאת שמע של המיטה. אם נתבונן ונעשה כמו שצריך, אז נוכל להגיע לדרגות גבוהות, אין לנו אהבת השם, אולי נוכל עם זה לקפוץ קדימה, להגיע לצדיק ורע לו. איפה רואים את זה בקריאת שמע? איפה רואים את הדבר הראשון שזה העמקת הדעת? זה בפסוק שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. שמע זה לשון הבנה. אז יש ציווי לאדם שיתבונן ויעמיק במוחו ובדעתו, בייחוד האחדותו יתברך, איך הוא השם אחד, זה גדולת אינסוף ברוך הוא. הדבר השני אמרנו, התעוררות אהבה בלב, במידות, איך זה? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך וגומר. כאן רואים את ההתעוררות וגילוי אהבה בלב האדם. הדבר השלישי אמרנו, תשוקה פנימית, לדופקה, בתורה, במצוות, דיברת בם, ואחר כך הוקשרתם להיות על ידיך והיות תלפות בין עיניך, שזה האהבה שבאה לידי מעשה בפועל, קיום תורה ומצוות.
וכיוון שזמן קריאת שמע הוא זמן של מוחין דגדלות גם למעלה ושעת הכושר למטה, לכן קיבלנו ציווי על השלושה דברים האלה בפרשת קריאת שמע. ממשיך רבנו וברכותיה, לכן תקנו גם חכמים ברכות שלפניה, לפני קריאת שמע יש ברכות, אהבת עולם, אוהב את עמו ישראל, בוחר בעמו ישראל, שומר את עמו ישראל, יש בלילה, בבוקר, שם מדי רבנן, חכמים תקנו את זה. למה תקנו את זה חכמים? יש לנו את התורה, נתן לנו את השלוש דברים האלה, אם נקרא קריאת שמע כמו שצריך, נוכל להשיג דברים גבוהים. חכמים הוסיפו לנו עוד, הן הכנה לקיום הקריאת שמע, כמו שנתבאר במקום אחר. זאת אומרת, בנוסף לאמירת קריאת שמע, תקנו לנו חכמנו ז"ל ברכות קריאת שמע. זה הכנה לקיום המצווה של קריאת שמע. למה? כי הדורות יורדים ויורדים. אנחנו לא כאלה בכאלה דרגות כאלה גבוהות, שעל ידי קריאת שמע לבד נגיע לכל ההשגות האלה, לכל הדבקות ואהבה וייחוד השם ודעת ויראה. אנחנו לא בנויים לזה כל כך. הדורות יורדים ויורדים, השכל שלנו לא כזה, לצערנו לא כזה גדול. לכן חכמים נתנו לנו עוד תוספות, הוסיפו לנו עוד דברים, את הברכות, כי על ידי ההתבוננות כמו שמתבוננים בברכות, איך המלאכים רועדים ואיך הם קוראים לקדוש קדוש ברוך כבוד השם כמו ברעש גדול מתנשאים לעומת השרפים, אנחנו מתבוננים בזה, וואי וואי וואי, תראה מה קורה, תראה כולם רועדים, תראה איך המלאכים שרפים אופנים, שאני מייג יפתחו את הפה שלי ישרפו אותי, והם ככה רועדים ורועשים ורוגשים, והם כולם זקים וטהורים ולא חטאו, והם ככה רועדים, זה מביא גם אותי, מביא גם אותנו להגיע לדרגה הזאת. וזה מה שממשיך רבנו. ואז הרע שבחלל השמאלי כפוף ובטל לטוב. מה קורה בזמן קריאת שמע ותפילה ובזמן הברכות? החלל השמאלי מתבטל וכפוף לטוב המתפשט בחלל הימני. מחוכמה בינה דעת שבמוח, מהמוח מתמלא בחבד, בעמקה ויעבה, וזה משפיע על החלל הימני שבלב, ששם זה גם כן שליטה של הנפש האלהית. המקושרים בגדולת אינסוף ברוך הוא, החבד מקושר, משפיע על הלב בחלל הימני, והלב עם החלל הימני גובר על החלל השמאלי. זה מה שקורה. מחמת הגודל של ההתקשרות של הבינוני, בעתים מזומנים, כמו שאומר בעל התניא, כאשר החבד שבאלקות שלו, חבד שבא... נפש האלהית, מקושרים בגדולת אינסוף ברוך הוא, וההתקשרות הזאת היא מתפשטת עד הלב, שמאבד ומתעורר באהבה ותשוקה עזה ועצומה לילקוד, ואז מתפשט כל זה בחלל הימני. הרע שבחלל השמאלי נעשה כפוף ובטל באותה שעה אל הטוב, עד כדי כך שלא יכול, עכשיו לא יתעורר לו שום תאווה לענייני העולם הזה, שום דבר גשמי, לא גלידה ולא ארטיק ולא בשר על האש ולא כלום. לכן, בזמן קריאת שמע ותפילה, הבינוני לא מרגיש שום משיכה ושום תאווה לענייני העולם הזה. אז אנחנו, מה למדנו מכאן? שיש לנו עיתים מזומנים שצריכים לנצל אותם, שאז יש לה מהות ועצמות הנפש האלקית, מלוכה וממשלה, בלעדית על העיר הקטנה. אבל אחר התפילה, מה קורה בסוף התפילה? בהסתלקות המוחין דגדלות, אין סוף ברוך הוא, הגדלות, גם למעלה יש סילוק. בעולמות, בסוף התפילה, המוחין מסתלקין, אנחנו יורדים בחזרה, בעמידה אנחנו נמצאים בעולם האצילות, אחר כך אנחנו בבעל ציון, אנחנו אחר כך יורדים, אשרי, וזה אנחנו יורדים לעולם הבריאה, אחר כך בית יעקב, אנחנו יורדים לעולם היצירה, אחר כך אין כאלוקנו, אין כאדוננו, אנחנו יורדים לעולם העשייה, ובסוף התפילה הכל, כל המוחין הגדולים, השפע האלוקי שירד מלמעלה, הכל מסתלק, וזה משפיע גם למטה. הרי הרע, זה מה שאומר, מסתלקות המוחין דגדלות אין סוף ברוך הוא, הרי הרע חוזר ונעור בחלל השמאלי. עוד פעם מתעורר הרע, וסוף התפילה, אדם הנה, רץ לשמוע פוליטיקה, רץ לאכול, רץ לשתות, רץ לזה, רץ לעניין העולם הזה, ומתאווה תאווה לתאוות עולם הזה ותענוגיו. איי, איי, איי. זה מה שקורה בסוף התפילה. לכן יש עניין לשבת וללמוד תורה, ככה מגלה אריזל, שיש עניין לשבת וללמוד אחרי התפילה, כדי את השפע שהורדנו, שלא יסתלק עדיין, עוד להחזיק אותו עוד קצת למעלה, עוד קצת, לפני שיסתלק עוד להשאיר אותו, עוד קצת ללמוד אם אפשר עם תפילין, כמו שאומר רבנו אחידה, אדם לא יכול להשיג את השלמות של הנפש שלו, אם לא ילמד תורה, עם תפילין, ובפרט תפילין רבנו תם, אם ילמד איתם אחרי התפילה, ישיג השגות גבוהות מאוד. אז לכן, זה מה שאנחנו צריכים לעשות, להשתדל
להעמיק בברכות, בקריאת שמע, בתפילה, ואחרי זה לנצל את זה בפועל, לצאת אחר כך עם כוחות, עם בטריות, מצברים מלאים, לצאת לחיי היום יום, מי שהולך לכולל, לכולל, מי שהולך לעבודה, לעבודה, וישתדל שם גם כן להמשיך עם אותם כלים שקיבל בקריאת שמע ותפילה, השם מזכינו לזה. אמן. להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.